שנעסוק מעט בפרשת בעלותך. פרשת בעלותך ישנם מספר נושאים, וברשותכם אנחנו ניגע ממש בשני נושאים שונים ונפרדים, אבל בשני נושאים האלה ישנם מדרשים שממש מעוררי השראה. אז אני רוצה ברשותכם לעסוק במדרש על חלקה הראשון של הפרשה, דהיינו הדלקת המנורה. אומר המדרש, רבי לוי בר רבי אומר, מנורה טהורה ירדה מן השמיים. שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ועשית מנורת זהב טהור. אמר לו, כיצד נעשה אותה? אמר לו, נקשר תעשה המנורה. ואבל בכן התקשה משה וירד ושכח מעשיה. עלה בחזרה ואמר, ריבוני, ריבונו של עולם, כיצד נעשה אותה? אמר לו, נקשה תעשה המנורה. ואבל בכן התקשה משה וירד ושכח. עלה ואמר, ריבוני, שכחתי אותה. הראה לו למשה ועוד התקשה הבא. טוב, אז קיצור, משה רבנו, כן, עולה יורד, מראים לו את המנורה, מסבירים לו את המנורה, מראים לו מנורה של אש, והוא לא מבין, הוא לא מבין. אמר לו, ראה ועשה. עד שנתן מנורה של אש, והראה לו עשייתה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, טוב, תעזוב, אני רואה שדיבורים אתה לא מבין, בוא אני אעשה לך ציור. אז הוא מצייר לו מנורה ככה יפה של אש, תלת ממד, הכל. ואבל תיכן נתקשה על משה. ועדיין משה רבנו לא מצליח. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך אצל בצלאל הוא יעשה אותה. אז הקדוש ברוך הוא כביכול מתייאש, הוא אומר לו, תעזוב, לך אצל בצלאל. אמר לבצלאל, מיד עשה. עכשיו הוא אומר לבצלאל, הוא אומר, אתה עושה מנורה, ציצים, פרחים, אין בעיה. בצלאל, בלי ציורים, בלי כלום, עושה את המנורה. התחיל תמה, משה רבנו תמה. ואמר, אני כמה פעמים, וראה לי הקדוש ברוך הוא, ונתקשיתי לעשות את זה. איך יכול להיות? הרי אני עליתי, ירדתי, ציורים, והסברים. מה קרה? והוא, בלי כלום, הבין מיד. ואתה שלא ראית, עשית מדעתך. בצלאל, היית עומד כשעלה הקדוש ברוך הוא את עשיית. תשמע, אני בטוח אתה התחבאת. כשהקדוש ברוך הוא הראה לי את הציור, אתה התחבאת, היית שמה בצל, ואתה התחבאת. ולפיכך, עכשיו, מה המסקנה מתבקשת מכל הסיפור הזה? ולפיכך, כשחרב בית המקדש נגנזה המנורה. מה הקשר? וזה אחד מחמישה דברים שנגנזו. הארון, המנורה, האש, רוח הקודש והכרובים. וכשישוע הקדוש ברוך הוא בהחמה ויבנה ביתו והיכלו, הוא מחזירה למקומה לשמח את ירושלים, שנאמר, ישושום מדבר וצייה ותגל ערבה, הרוח תפרח ותגל. אז אני מסכם, למי שלא הבין, כן? אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ככה תעשה את המנורה. משה אומר, לא מבין. עוד פעם, בוא נעשה לך ציור. לא מבין. ציור כלל ממד. לא מבין. אתה יודע מה? תרגש מבצלאל. אומרים לבצלאל, תעשה מנורה שמקנית 20 פרחים. לפיכך, המנורה נגנזה. דהיינו, יש כלים שבעצם הלכו בשבי אצל נבוכד נצר. ובעצם יכול להיות שיחזרו, יכול להיות שלא יחזרו, יכול להיות שיחזרו בתקופת עזרא, עשו חדש, לא עשו חדש. אבל את המנורה בעצם נגנזה. יושיהו המלך צפה ברוע ציפה ברוח הקודש, שבעצם יבואו ויחריבו את הבית. ואז הוא גנז במעבה האדמה את הארון, אבל גם את המנורה. בעצם לפי זה המנורה שהייתה בבית שני, מה שאנחנו הרומאים, מה שיוסף בן משיטה הוציא, זה לא המנורה המקורית. רק שלא מובן מה הקשר בין הסיפור הזה לבין המנורה
של משה. אז אנחנו צריכים בעזרת השם לנסות להבין מה הסיפור. אז אני אקרא לכם את השל"ה הקדוש. השל"ה הקדוש מתייחס למדרש הזה והוא מסביר את הדברים הבאים, אבל הם קצת סתומים, אז אני אנסה להסביר את אורכם. וקשה, איך הבין יותר בצלאל ומשה רבנו, אבל עכשיו איך יכול להיות שבצלאל הבין יותר מאשר משה רבנו? אם רבי לא שנה, רבי חייא מנהלי, אבל הכלל הוא שאם הרב לא יודע, אז מנהי לה תלמיד. רבי חייא היה תלמידו של רבי, כן? אז אם רבי לא שנה את זה במשנה, אז רבי חייא מנהי לו הדבר הזה שהוא אמר אותו בתוספתא, אלא ודאי שכל מה שבתוספתא נאמר לרבי חייא על ידי רבי. אב שהיה בצלאל מכל מקום משה רבנו, עליו השלום, ראה יותר. זאת אומרת, גם אם בצלאל הוא בצל, אז משה רבנו הוא בפרונט, הוא בזרקורים. אז מה הבעיה? אלא הדרבה זה גורם. כי באין עשייתה בגשמיות, שהייתה בקיבול לרוחניות הגדול שהשיג משה רבנו עליו השלום, לא היה יכול להמציא בפועל, אם לא בצל אל, שהוא היה בצל אל, ולא בכוח, אלה כביכול כמו משה רבנו עליו השם הנקרא איש אלוהים, ודי בזה לחכימה. לא הבנתי. ידעתי. אמרתי לכם ראש, אבל הם קצת סתומים, ונסי להסביר את הדבר. אז קודם כל ננסה להבין, באופן כללי, מה זה המנורה? מה זה המנורה? מה זה המנורה? מה מסמל את המנורה? החוכמה. החוכמה, יפה. לא רק חוכמה. יש דוש, אין לנו דוש קדוש? אין לנו דוש. לא נורא. מה מסמל את המנורה? החוכמה, אבל לא רק החוכמה. רב, להביא מכיתה אחרת? כל דבר ציוד וגם עבודת התמיד אולי, לא? שכל הזמן העבודה שהיא לא נפסקת, לעולם. המנורה, המנורה עצמה, מה היא מסמלת? היא ביקשה, משמלת את האור, זה האור. אז האור החוכמה זה דבר אחד, זה נכון, אבל בוא נגיד לך, מה היחס בין המנורה לבין הארון? הארון שהוא לא שונה. לא, לא, הארון הברית. ארון העדות. הוא קודש וקודשים והוא יותר מחץ. קודש וקודשים והוא קודש, נכון. מה הנקודה? הוא קשור לקדוש ברוך הוא. הוא קשור לקדוש ברוך הוא, אבל נורא קשורה למה? לארון. תורה שבעל פה. לפעמים כללית, דווקא המנורה זה תורה שבעל פה. הארון זה תורה שבכתב, המנורה זה תורה שבעל פה. בחינת חוכמה. כלומר, זו החוכמה האלוקית שמתגלה איפה? לא בקודש הקודשים, אלא מחוץ לקודש הקודשים. זה בעצם התורה שבעל פה. התורה שבכתב זה התורה האלוקית, זה החוכמה האלוקית שהיא בקודש הקודשים. היא התורה שבכתב. זה מה שניתן את הקדוש ברוך הוא באופן הכי גלוי, כן? אבל יש חוכמה אלוקית שמתגלית דרך האדם. וזה בעצם התורה שבעל פה. וזה מה? המנורה, כן? מה ניסו היוונים? מה היה מלחמה עם היוונים? על מה? בדיוק על אותה הנקודה של תורה שבעל פה. טוב, עכשיו, מה הצורה של המנורה אומרת לנו? מה זה אומר לכם מנורה? מה מיוחד? מה יש במנורה? היא מהירה. היא מהירה, יפה. מה עוד? מה הצורה של המנורה? שבע דקות. שבע קנים. מה עוד מזכיר לכם? שבע מייצג את הטבע. יש שבע קנים, עולים, מקבילים, כן. שבע ריקים, שבע... שבע ריקים, שבע... לפני הדבר הזה, משהו הכללי, הצורה הכללית שלו. היא מקשה, נכון. זה כלפי מעלה, יפה. הסתעפויות. מה? יש הסתעפויות, יפה. מה עוד? איזה דברים יש במנורה? יש את השדרה האמצעית, תלת האמצעית. כלומר, כפתורי הכפנה כמו פירות, כן? יש פירות, כאילו צורה של תפוח. פרחים. גביעים. יש את הנר האמצעי והם יוצאים משהו שם. יש משהו אמצעי ומסתעף. מה זה מזכיר לכם הצורה הזאת? עץ. עץ. עץ חיים. עץ חיימים, נכון? יש לנו גן, עולה
מסתעב, על ההסתעפויות יש מה? פירות. ציצים ופרחים, כפתורי ופרחיה, הדבר הזה דומה למה? לעץ. לעץ. למה מנורה דומה לעץ? היא מסמלת את עץ החיים. היא מסמלת את עץ החיים, אבל לא רק את עץ החיים. צודק, זה עץ חיים למה חזיקים, אבל יותר מזה. התורה שיורד את החלט. למה התורה שבעל פה דומה לעץ? כי כל אחד מהם משהו, שימו לב, כי בעצם יש פה גזע, כן? התורה שבכתב. באותו הגזע יש איזושהי התפתחות, איזושהי הסתעפות. הרי בכל דור ודור, התורה שבעל פה היא תורה שמתפתחת. למה התורה שתורה שבעל פה מתפתחת? מתגלה. כי בעצם, גודלת. כן? היא גודלת. הרי התורה שבעל פה שלנו היום כוללת מה שנאמר למשה מסיני, ליהושע, לזקנים, אנשי כנסת הגדולה, וכל החידושים שנתחדשו על ידי הראשונים והאחרונים, עד ימינו, אנו. כל זה תורה שבעל פה. זה דבר שהולך ומתפתח. לא כל הדברים אמרו בסיני. נותן ציצים וגרפים. יפה. מתגלים. ואז לכאורה השאלה, רגע, אבל קודם נתן למשה בהר סיני, נכון? מה אמרנו, מה הצורה של המנורה? את הגזע, יש את הנר הראשון. הנה, אבל מה עוד? אמרת פרטים מתחתיים. איזה פרט מאוד חשוב. מקשה. מקשה. מה זה מקשה? חלק אחד. אחת. כלומר, כן, בסופו של דבר, הכל הוא... דבר אחד. הכל הוא מקשה אחת. מה שתמיד ותיק לחדש בפני רבו, כבר נאמר למשה בסיני. כלומר, יש פה תנאי אחד בסיסי, יסודי מאוד. תשימו לב גם, המנורה עשויה מזהב. מה מיוחד בזהב? הוא לא מחליד, הוא לא... הזהב לא מחליד, לא כלום. הוא מוליד. אם אני מדבר על משהו יציב, החומר הכי יציב בעולם, מה זה? זה הזהב. למה אנשים רוצים זהב? יציב כי הוא פיזית חזק? לא, יציב, הכוונה, הוא לא משתנה. נסביר, למה אנשים רוצים יהלום? זה גם. אבל למה אנשים רצו זהב? למה אנשים אוהבים זהב? חוץ מהנוצץ. זה לא רק שהוא נקצת, תדעו לכם. אפשר להתעשות מה שרוצים. כן, הערך של הזהב לפני 4,000 שנה, או של היום, זה אותו זהב. הזהב לא משתנה, הוא לא חומר משתנה. אתם יודעים למה עושים שיניים של זהב? כי זה יפה, אתה פותח את הפה. מה שלך? כן, כדי שתראה את כל השיני זהב שלו. מה הוא עושה את זה? מה העניין של השיני זהב? זה לא בגלל יפה. אז אבא שלי, יזכר את זה טוב, כשהוא פולח לי כאן, למור שאתה, ואני הייתי רופא שיניים. הוא היה רופא שיניים, אני לא יודע. כן? למה עושים שיני זהב? אז התשובה היא פשוטה רבה. כי אם אתה שם משהו אחר בפה, בפה יש רוק. הרוק הוא פעיל מבחינה כימית. יהיה לך מטריה בפה. כלומר, יהיה לך פעולה כימית בתוך הפה, בגלל הרוק, ובעצם המתכת, מתכת וחומרים כימיים, זה יוצר ריאקציות, ואז הבן אדם, מה יהיה לו בפה? מטריה. כמו של אלקטרונים בתוך מתחת הלשון. לכן משתמשים בזהב, כי מה מיוחד בזהב? זה חומר עם פוטנציאל. חוב לנמוך. הוא לא מוליך. זה פוטנציאל, פוטנציאל, אני שולה מתכימיה. קצת. יש חמצון חיזור, הפוטנציאל חמצון חיזור של הזהב, הוא פוטנציאל מאוד מאוד... נמוך. לא, גבוה. גבוה. זה חיזור? כן. חמצון חזור מאוד מאוד גבוה, זה אומר שהוא לא... לא מוליך. הוא לא פעיל. הוא לא פעיל. כלומר, כדי ל... לא יוצא תגובה חימית. הוא לא פעיל, הוא לא יוצא תגובה חימית. כמו העיניים של השן. כן, ולכן שמים אותו בתוך הפה, כן? כדי שבן אדם לא יהיה לו... בטריות. בטריות, יפה, הבנתי. טוב, עכשיו... אז לכן שימו לב בעצם, לא לחינם אנשים אוהבים את הזהב. כי הזהב בעצם זה חומר, גם כשאתה מוצא היום ואתה מוצא באדמה, כן? מטבע שהזהב מלפני 2,000 שנה, מה עם המטבע? איך הוא? פיקס, למה הוא פיקס? כי זה זהב, זהב לא זהב. או, לכן, שימו לב, המנורה ממה עשויה, מקשה, זהב. כלומר, לומר לך בצורה מאוד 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 ברורה. תשמע, התורה שבעל פה, כן, היא מתפתחת. יש לה ציצים, יש לה פרחים, אבל כולה מקשה אחת, וכולה, בעצם, היא כולה זהב. כלומר, היא כולה... היא כולה איזושהי יציבות. אני אעשה לכם סיפור, אני חושב שסיפרתי אותה פעם, אבל סיפור יפה. זה על הרב משה בוטקו, זה חלק צדיק לברכה. הרב משה היה גר בשוויץ,
לפני שעלה לארץ, ושמה היה לו במסגרת, הוא היה הרב בקהילה, אז במסגרת, הוא היה ראש ישיבה, סליחה, במסגרת המעמד שלו, אז היה לו קשרים עם הנוצרים, עם הכמרים הנוצרים. היה חשוב שיהיה קשרים טובים בין היהודים והנוצרים כדי שלא יהיו... לא יהיו תקלים, כן? אז הם נפגשים מדי פעם ומשוחחים בענייני תיאולוגיה. אז פעם אחת שאלו הכמרים את הרב משה, את הנביא לברכה, תגיד לנו רבן בוצ'קו, כן? הרב בוצ'קו, תגיד לנו, האם יש פירוש אותנטי לתורה? אותנטי, הכוונה מקורי. הרב משה חשב, והוא הבין שיש פה מה שנקרא מלכודת, יש פה מלכוד. למה? יגיד להם, בטח רש"י, יגידו לו, רמב"ן. יגיד להם רמב"ן, יגידו לו, מה עם בן עזרא? אז יגיד, ואז יגיד להם, לא, אז כולם, אז מה יגידו לו? אז גם שלנו! משנה. אז גם שלנו. ענה להם הרב משה, מה שנקרא בחדות ובאיזה, אמר להם, אין פירוש אותנטי, יש מסגרת אותנטית. יש 70 פירושים לתורה, 70 פנים, אבל לא 71. ודי לחכים הפירמיזה, כן? כלומר, כן, בסוף, יש התפתחות, יש חידושים, יש ניסים, יש פרחים, אבל הכל מקשר וזהב. דהיינו, יש מה שבתוך המקשר, בתוך הזהב הזה, ויש מה? שמחוץ להם. טוב, אז אם כן, התורה שבעל פה, מה היא מבטאת? סליחה, מנורה, מה היא מבטאת? התורה שבעל פה, עם התפתחותה, כן? עם גדלותה, עם החידוש שתמיד עתיד לחדש לפני רבו והכל. הכל מצוין, הכל טוב ויפה. מה מתקשר משה רבנו? הוא בדיוק. משה רבנו, יש פה... הוא מבין תורה שבכתב. אתם יודעים, יש הלכה שאומרת שאסור להורות בפני רבו. נכון? אסור להורות בפני רבו. רק אם הרב לא נמצא במרחק, כמה פרסאות, או הרב נתן רשות, מותר להורות בפני רבו. מה המשמעות של ההלכה הזאת? אז לכאורה אפשר לומר שזה מדיני כבוד, נכון? הרב שלך הוא חבר. האמת שיש פה משהו הרבה יותר פנימי. באופן מהותי, מה זה אסור להורות בפני רבו? אם בן אדם רבו פה, באים שואלים אותו שאלה, אז איפשהו בתוך המעיים שלו, יש לו קול שאומר לו, לא רב. מה? כאילו, למה שאתה תענה? לך אליו, לך אל הרב, כלומר, לך אל המקור יותר. ולכן, אם בן אדם לא מבין שהתורה זה בעצם תמיד לשאוב מהמקור, אז הוא לא הבין מה זה תורה. לכן, אסור להורות בפני רבו. עכשיו, משה רבנו, תשימו לב. האם משה רבנו חידש דברים בחיים שלו? ממש לא. אף פעם? תהיה בטוח, אף פעם. אף פעם? פעם אחת? פעם אחת? כמה דור? כמה חידושים חידש משה רבנו בחיים שלו? לעולם הזה אין סוף, אבל... די! לא נכון. לא נכון. שבע. לא, רק לעולם הזה אין סוף, הוא ראית התורה. שלושה דברים. שלושה דברים! חידש משה רבנו מדעתו. מי שנשאר. נכון? שלושה דברים. עושים דיו מדעתו, פרש מן האישה, שבר את הלוחות. נכון או לא? מה הראשון? מה? למשל הדברים חידש משה רבנו שלא מדעתו והסכים לדעת המקום איתו. פרש מן האישה, הוסיף יום. מה בשבת? איזה יום הוסיף? הוסיף יום עם ההקבלה. כי הקדוש ברוך הוא אמר לו וקידשת היום ומחר, משה רבנו אמר מה זה? לא עושה את זה. היום כמו מחר. מה מחר ללא יומו עמו? אף היום ללא יומו עמו. לכן צריך להוסיף עוד יום
על היום ומחר, שיהיה יומיים שלמים. של מה? ומה הראיה שהקדוש ברוך הוא הסכים לדעת? שהוא לא ירד להר סיני רק לאחר שלושה ימים, שנאמר ביום השלישי וירד השם מעשה. טוב, זה גמרא מפורשת. רבותיי, נשמע מפורשת. טוב, עכשיו, אז שלושה דברים חידש הקדוש ברוך הוא, חידש משה. עבר זמן. תגידו לי רבותיי, תגידו לי. תגידו לי לכם היום, שמע, יש איזה אב בור, אב מזקן וזה, אתה יודע מה? הוא בעניין 120 כבר. 120 רב, תמיד חכם, עצור. כל החיים שלו חידש שלושה חידושים. כמה חידושים חידש בחיים שלו? שלושה חידושים. אני משום אחד יש שלושה חידושים. מה שלושה חידושים כל החיים שלו? מה קורה פה? כמה חידושים אתה חדש שהמקום מסכים איתך? אה? כי הוא גם חידש את העניין של הרביץ לה, של הכותל תעשה לה, ולא זה, כאילו, של הכמה כאילו שאתה נותן למקום מסכים איתך. דווקא החוכמה לא לחדש. או! כלומר, למה לחדש? קשה להביא דבר בדיוק כמו שקיבלת אותו. למה משה רבנו לא מחדש? הוא צינור, זה תפקידו בעולם. תפקידו נותן התורה, לא... נו, אז מה שיחדש? שהכל בעיר לא צריך לחדש. זה יותר קשה, זה המעלה שלו. זה המעלה שלו. למה אין כמו כבר כתוב? זה לא הכל בעיר, לא נכון. זה המעלה של משה. מה אומר משה רבנו? מה אבית אותו? נמדו ושמירה. מה ידבר לשם עיניי? מה מתי הוא אומר את זה? לא, זה לא פעם. שואלים אותו, מה נעשה? בוא, מה אומר להם? ושבאים בפסח שני. שואלים אותו, מה עושים? כן? אנחנו תמים מנפש אדם. בדרך כלל וכולי, איך נעשה? למה ניגרע לבלתי לעשות פסח השם במועדו? ויאמר משה, עמדו, וישמע מה ידבר. כלומר, מה אומר משה רבנו? שאל את הרב. הוא שאל את הרב! מי שאל את הרב? כלומר, משה רבנו, מה קורה? הוא הבן אדם שאצלו הרב תמיד פה. הרב תמיד פה. כלומר, משה רבנו, צריך להבין, הוא מבחינתו הוא לא קיים. יש שאלה, מה הבעיה? ריבונו של עולם, תגיד לי, מה עושים בזה וזה וזה? יש לו אס-אמס? יש אומר, אבל לא אס-אמס ככה של היום, שוב שוכלל, כן? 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 כמו שצריך, כן? הוא מיד! מה? הוא בחוסר עצמות מוחלט. משה רבנו הוא צינור. עכשיו בעצם מה קורה? מה קורה? יש שאלה? אין שאלה? ביד מרימים טלפון לקדוש ברוך הוא. ויש תשובה. לכן משה רבנו, כמה חידושים הוא חידש בחיים שלו? שלושה. כאילו, אתה מבין? כאילו, סופרים את החידושים, כאילו. ושמע, זה בדק דור, 120 שנה, שלושה חידושים. וואו, כי בעצם אין דבר כזה. משה רבנו, הוא לא מחדש. הוא בעצם במקום הזה שמה? שאני מקבל התורה, ואני שואל מיד מהמקום. טוב, אז מה מתקשר משה רבנו? רגע, אפשר שאלה? כן, בטח. למה כן... כן חידש את השלושה האלה אחרי הכל, הרי אמרנו נטו, הקדוש ברוך הוא אומר לו. השלושה האלה, באמת היה צריך שזה יבוא מהאדם. לשבור את הלוחות זה לא דבר ששואלים את הקדוש ברוך הוא. זה האדם צריך להבין שצריכים לשבור את הלוחות. כן? דהיינו, שבירת הלוחות, העניין היה שבני אדם מבינים שהתורה זה לא איזה משהו מגי. זה לא איזה, נקרא לזה, קמר. זה לא קמר, אז היה צריך לשבור. אז זה, האדם צריך להבין את זה. לכן זה היה צריך לעבור בבני האדם, אבל כשברוך הוא אומר לו, יש שם הוכחה. כדאי, לפרוש מהאישה, כשברוך הוא לא מצפה את האדם. האדם יכול להחליט להתעלות במדרגה, אבל זה לא ציווי אלוקי הדבר הזה. כנ"ל, להוסיף את היום מדעתו לגבי ההגבלה, זה בעצם להגיד, אנחנו מוסיפים עוד יום של פשוט, זה הכנה של בני אדם, אם אתה מקבל ציווי כבר מתערב. ולכן, זה דברים שהוא היה צריך לחדש אותם. אבל באופן בסיסי, משה רבנו הוא לא מחדש. ולכן, שימו לב, מה קורה עם משה רבנו כשאומרים לו, בוא תצייר את המנורה. הוא מבין את המשמעות שלה. מה הוא מתקשה? משה רפס זה חידושים. הוא לא שומע על מה שאתה אומר, הוא לא חושב. אומרים לו, בוא תצייר ציצים ופרחים של התפתחות התורה שבעל פה. הוא שומע את זה, הוא הופך להיות ירוק. התפתחו תורה שבעל פה, חידושים, מה חידושים? מה פתאום חידושים? שואלים את הקדוש ברוך הוא, אומרים לו, אבל תשמע, תראה, תצייר. יהיה, אתה יודע, יש דורות וזה, יהיה הסתר פנים, לא יבינו, הם יצטרכו לחדש, להבין מעצמם, לראות איך להבין את המציאות. ומשה רבנו אומר, תשמע, לא מבין.
למה הוא לא מבין? לא מכיר מציאות כזאת. לא, בגלל מעלתו העצומה. הוא לא יכול להבין את זה. הוא בקשר... הוא בקשר ישיר. הוא לא מבין מה זה שאיך אומרים... אני צריך... איך אומרים... לחפש את הכל. לחפש. מה זה לחפש? כן, זה מה שאומרים חזל. שכשהוא אומר, עמדו בשמיע, אומרים חזל, אשרי ירדישה, שבטוח שמה שהוא שואל, הוא מקבל. כן, כלומר, הוא לא אומר להם, תראו, אני אבקש, אולי, אולי יתאב בני האלוהים, אולי יקרא לפניי, כמו שאומר בלעם. עמדו בשמיע, מה ידבר השם? מידע? כלומר, אין, אני מרים את הטלפון, הוא עונה. כן, ולכן משה רבנו במקום כזה, שהוא לא מסוגל מרוב מעלתו להבין מה זה חידוש. מי כן מבין מה זה חידוש? הוא לוקח חידש. בצלאל. בצלאל. למה בצלאל? כי הוא בצל. כלומר, דווקא בגלל שהוא בצל, דהיינו, הוא לא במדרגה הזאת שהוא רואה את השם פנים אל פנים, האורה הגדולה, אלא הוא בעצם קצת רחוק יותר, קצת בצל, קצת מרוחק. אז דווקא הוא יכול ומסוגל להבין מה זה, איך לצייר את התורה שבעל, את התורה שבעל. עכשיו, מה הקושי בעצם באמת לצייר את התורה שבעל? זה להבין בעצם את היחסים, נקרא לזה ככה, בין הגזע לבין הענפים. את היחסים בין הפירות לבין הענפים, בין הציצים ופרחים לבין הענפים. דהיינו, כן, מה מידת החידוש, מה המידה שבעצם, מה החלק שהוא לא החידוש שלו, בעצם הענף, מה החלק שהוא בא מהגזע. דהיינו, כל החיבורים האלה, שקשה להכיר אותם, וכמו שאמרנו לפני כן בסיפור של הרב משה, זה בדיוק השאלה של מה שנקרא, איך אתה מגדיר את המסגרת? איך אתה מגדיר מה נכנס בתוך השבעים פנים, ומה הוא בעצם הפן השבעים בהם? ואחד, שבעצם הוא לא חלק מהמשחק, כן? יש פה קושי. יש פה קושי להגדיר את הדבר הזה. אבל כל ההגדרה הזאת היא רק מתחילה מהרגע שאתה מבין שאנחנו בעולם ש... כן, יש פה איזשהו... יש פה איזשהו חידוש, איזושהי התפתחות. עכשיו אני לא מקבל את זה, לא מבין את זה. בצלאל מבין את הדבר הזה. אומר המדרש, לפיכך נגנזה מנורה. מה הכוונה לפיכך נגנזה מנורה? חיבור בין עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נגנז. כשאחריו אתה יודע שהקדוש ברוך הוא עכשיו לא אוהב אותנו. חס ושלום. אתה יודע, אני אגיד לך משהו מדהים. כתוב שהקרובים, נכון, היו, הקרובים היו פנים אל פנים, תוגל הנפש, נכון? וכשכביכול הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, לא היו, היו, כן, היו פנים אליו, היו אחור אליו, כן? המדרש, הגמרא מספרת ביומה, שכשנכנסו רומאים להיכל, כן? אז מה, איך מצאו את הקרובים? פנים אל פנים, מעורים זה בזה כאיש בלויות. הכוונה מה זה כאיש בלויות? כמו איש ואישה שמחוברים אחד את השני. כן? קצת אותה כהן מלובלין שואל. זאת אומרת, עכשיו זה החורבן, איך הם אמורים להיות? נפרדים. נפרדים. אז מה זה אומר מחוברים? אז הוא אומר, כתוב בהלכה שכשאיש הולך לדרך, הוא צריך לפקוד את אשתו. לפני שהוא יוצא לדרך, כדי להגיד לה, אני... אני פה ואני אחזור, אני לא שוכח אותך כל הדרך, כן? אז אומר רב צדוק, גם בזמן החורבן, החורבים היו מחוברים אליך לשני, נאמר לעם ישראל, אני חוזר, כן? אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא שוכח את עמו, אין, זה... לא, זה ודאי, אבל... כן, ודאי, לא, אין דבר כזה. כן, הקדוש ברוך הוא תמיד איתנו. אבל מה הנקודה של הגניזה? כן. אני חושב בדיוק ההפך. הוא מונז את החיבור בין עם ישראל, את האורון ואת הלוחות, לומר שזה תמיד יהיה שם, גם שיכול שאתה רוצה לחורבן, זה מתחת להר הבית, יש שם שמור לידו, לכן תמיד יהיה איתן, לא משנה מה. יפה, בגלות, אנחנו לא יודעים, מי בשביל... אני חושב יותר בכיוון הזה באמת,
חושב שהנקודה היא באמת, כמו שאמרנו, כל האיזונים האלה הם איזונים דקים מאוד, שקשה מאוד לצייר אותם. באמת זה קשה לצייר את היחסים בין הדברים. ולכן זה נגנז. כלומר, לפיכך, אחרי שהבנו שהציור הזה יש בו מן המורכבות, אמנם בצלאל הצליח לעשות את זה, אבל יש בו מן המורכבות, לכן זה נגנז, כי זה לא דבר שבקלות בן אדם יכול לצייר, לצייר אותו. הנה אם כן רבותיי, הסיבה שמשה רבנו התקשה זה למה? לרוב מעלתו, לא לרוב פחיתותו, חס ושלום, חס ושלום. טוב, אז זה דרש ראשון שרציתי ככה להראות. אנחנו נעסוק עכשיו בעזרת השם בנושא אחר לגמרי, שמופיע בסוף הפרשה. כן. משה רבנו לא יכול לחדש. כי משה רבנו הוא תמיד, כמו שאמרתי, אסור לתלמיד להורות לפני רבו. למה? כי אם הרב פה, תשאל את הרב. משה רבנו איפה היה? תמיד רבו איתו. יש שאלה, הוא שואל את הרב. לכן אצל משה רבנו לא היה מושג של חידוש. ברור שזה מושג, אבל בגלל זה כשאומרים לו, בוא תצייר את החידוש של התורה שבעל פה במשך כל הדורות, מה הוא אומר? מה פתאום? מה פתאום לחדש? כן? זה משהו נפשי. חדש אסור מן התורה, כן? בבחינה הזאת, כמובן הוא ידע שזה נכון, וזה אמת, כן? אבל היה בו מן הקושי. הוא היה מחובר כל הזמן. פתאום זה מדבר לו, בוא, תמציא מעצמך. מה? כן, מה זאת אומרת? מה פתאום? כן, מה פתאום? טוב. עכשיו אנחנו נעבור ברשותכם לנושא אחר לגמרי. עוד י' א' במדרש, עוד י' סיימה בעצם, זה היה בפסוק הראשון של הפרשה, עוד י' א' קופצת לקראת סוף הפרשה כבר, כן? ובעצם אנחנו עוברים לנושא אחר, וזה הנושא של בחירת הלווים. בחירת הלווים, אנחנו נראה פה מדרש מפליא, ובעזרת השם ננסה להסביר אותו בכמה מילים. קח את הלווים. הלכה, כמה נימים היו בכינור שהיו הלוויים מנגנים בו? שאלה מצוינת, כן? כמה חוטים, כן? כמה נימים יש בכינור של הלוויה? מיתרים. כמה מיתרים יש בכינור שהלוויים מנגנים בו? אמר רבי יהודה, שבע נימים היו בכינור. שנאמר, סובה סבכות את פניך נעימות, אל תיקו בסובה, אלא שבע סבכות. וכן דוד אומר, שבע ביום מנלתיך למשפטי צדקך. לימוד המשיח נעשית שמונה. כלומר, בנבל יהיו שמונה נימים. שכן דוד אומר, בניגון המנצח בנגינות על השמינית. ולעתיד לבוא, אחרי ימות המשיח, נעשה עשר. שנאמר, אלוהים שחדש השיר הלך בנבל עשור. אז המלך. ומי התקין להם? שמואל לדוד, שנאמר, המה יישא דוד ושמואל הרואה באמונתם, והם העמידו חילוקי השיר, והיו הלווים אומרים על הדוכן ומזמרים לפני מי שמע והיה עולם. ראה בא שחיבב הקדוש ברוך הוא את הלווים. כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, הרבה לווים חביבים לפניי, קח אותם לשמי לשררה. מניין, ממה שקראנו בעניין, קח את הלווים. אז מה יש לנו בפרשה שלנו? הפסוקים פשוט. קח את הלווים, כן? והעמדת אותם לפני אהרן ולפני בניו, והיו לי הלווים. מה השאלה של המדרש? מה התפקיד של הלווים? פשוט לכאורה, מה התפקיד של הלווים, רבותיי? לזמר, לשיר ומדרש. מה התפקיד הפשוט לכאורה? לעבוד את עבודת המקדש. מה זה לעבוד את עבודת המקדש? אז היה, מסע, וכיפול, יפה מאוד, לא נכון. עכשיו, למה זה יפה מאוד ולא נכון? זה יפה מאוד, זה כמו שציפיתי שיענו. הייתה מאוד טוב, כן? אבל למה זה לא נכון? לכאורה זה רק במדבר. לכן, המדרש בעצם, מה הוא מחפש? תפקיד האמיתי. התפקיד בעצם, לא
זמני. הזמני. עכשיו, למה זה רק זמני? כי לכאורה בכלל לא היה צריך בכלל להיות משכן מתקפל במדבר. אגב, תוכנית המקורית מקורית מה הייתה? הולכים לארץ ישראל. לא 40, גם הולכים מהר מאוד, כן? לא 40 שנה מסתובבים במדבר. 40 שנה מסתובבים במדבר, זה תקלה בדרך. כלומר, לא היו אמורים להיות הרבה קיפולים ומסעות בכלל. לכן ודאי שזה לא התפקיד המהותי של הדברים. אז לכן זה נכון וזה לא, ולא נכון. או, אז מה המדרש שואל? אז מה התפקיד האמיתי? תשובה? לשיר. לשיר. כלומר, אם אנחנו שואלים מה התפקיד באמת של הנביאים במקדש? תשובה? לשיר. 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 מה? עוזרים לכהנים. אבל מה התפקידם? השירה. כולי יש להביא שלא יודע לשיר. פאקים, זה אוקיי. כן. נכון. מי שלא יודע לשיר, זה בעיה. עכשיו, עשו ללוויה, זה עכשיו שאני לא... טוב. מזל של עם ישראל. עכשיו, גם היה תפקיד של הלוויים לעזור לכהנים, כן? היה מה שנקרא המשוררים והשוערים. ככה היו מחולקים הלוויים. כנראה אלה שהיה להם כל קצת מזויף, אז היו עוסקים בשמירת השערים. שמירה של כבוד. אבל באמת, הסערה של הלוויים, כלומר, התפקיד שלהם, מה זה? זה השירה. באמת, מה מיוחד בשירה? למה זה תפקיד כל כך חשוב בשירה? דיבור הנפש. פשוט הנקודה היא, מה זה השירה בבית המקדש? מה זה השירה? זה לא דבר שמה בכך. בן אדם מביא את הקורבן, ומה עושים הלוויים כשבן אדם מביא קורבן? הם שרים. הם שרים. הם מעוררים את הנפש לתשובה. מה הם רוצים בעצם? מה הם עושים? מעוררים את האדם לתשובה. הם מלווים את האדם ורוצים לעורר פה משהו מאוד פנימי. כלומר, יכול להיות שבן אדם בא ומביא את הקורבן ואומר לעצמו, יאללה, בי, כן? אומרים לו, לא הבנת כלום, כן? הקורבן זה בעצם אתה, תחליף. שאתה בעצם שוחט את הנפש הבהמית שלך, אתה נפרד מהגסות הבהמית שלך, ואתה מעלה את רוחך לשמיים. כלומר, הקורבן, לשון קרבה, הוא מבטא בעצם, אני אומר לו, כשמוקים את הבהמה, שוחטים את העם, בעצם קוראים את ה... הורגים את הנפש הבהמית, אבל את, כל, את זה מעלים לשמיים. כלומר, האדם מבין שאם אני רוצה להתעלות, אני צריך באיזשהו מקום לזנוח את התאוות את התאוות הבהמיות, כן? זה לא, ויכול להיות בן אדם עושה טעות לגמרי, כן? הוא בא אליו ומביא קורבן. עכשיו אנחנו פותחים מחדש את הפנקס, חופשי עבירות, כן? הוא לא מבין כלום. הוא לא מבין כלום. מי באמת אמור בעצם לעורר את כל הדברים האלה בפנים אצל המקריב? הוא רואה עצמו. לא הכהן. הכהן עסוק בעבודה. זה נכון, אבל הכהן הוא עושה את העבודה. תשים לב. בעצם, זה כמו לומר את ההלל ולשיר את ההלל. כן? יש בן אדם קורא את ההלל. אז הוא קרא, נו, כתוב שכן ערוף, איך לומר הלל? הוא אמר. אבל האם באמת האלוה רגשי הודיה לקדוש ברוך הוא, והלב שלו יתמלא בשמחה? כדי להגיע לזה, בדרך כלל מה צריך? שירה. כלומר, השירה היא זו בעצם שמצליחה להוציא מתוך הנפש פנימה את הגעגוע לקדוש ברוך הוא, את הרצון להתקרב. לכן שימו לב, עבודת השירה, מה שנקרא, אני אקרא לזה, זה משרת אמון. זה משרת אמון. זה לא דבר פשוט בכלל. זה משרת אמון. אבל די ברור לי, תחילם של הילדים הוא מכהן. מה? לא ברור לי, השון כאילו... הכהן הוא מתאים את הקורבן. למעשה הקורבן הוא שלוחו של הקדוש ברוך הוא ושלוחו של ישראל. ובעצם הוא נקודת החיבור בינינו, בסדר? אבל זה עדיין איזושהי, נקרא לזה, אני אגיד לזה, זה כמו אבא ואמא. זה כמו אבא ואמא. האבא עוסק בתוכן, האמא עוסקת באווירה. בסדר? אני אסביר, זה חלוקה מאוד אמיתית, כן? אני אסביר. האמא יוצרת את האווירה בבית. כן, האמא יוצרת את כל האווירה בבית. בית זה אמא. כן, יוצא, מה זה החג? בעיתון ומשתו. החג, מה זאת אומרת? מה זה חג? יש ככה סעודות ואווירה וזה. מי יצר את כל הדבר הזה? האמא. האמא, כן? ואבא הוא עוסק יותר מה שנקרא בדברים בתוכן הפנימי, כן? אבל אם
יש את התוכן הפנימי בלי כל האוויר, אה? זה לא חג, כן? מה נעשה? כדי שיהיה חג באמת, צריך גם את התוכן בשבועות, כדי שיהיה חג, צריך גם את העוגת גבינה וגם את הלימוד בלילה. אם יש לך זה ולא זה, נתפספס פה, כן? נתפספס פה משהו. לא שווה כל הלימוד, כן? אז, אבל נתפספס פה משהו. החג הוא נוצר, כן? יש את האווירה. אז באיזשהו מקום, זה ככה היחס בין הלוויים והכהנים, כן? הכהנים חוסקים בתכלס, תביא את הבהמה, תביא את הכל ואנחנו מקריבים. אבל הלוויים, מה הם עושים? את האווירה, כן? זה לומר את ההלל, זה הכהנים. אבל לשיר את ההלל, זה הלוויים. מה העניין? מה זאת אומרת האווירה? זה צטגים. רגע, אמרתי ש... ברור שעושים, אמרתי, אתה אומר את ההלל, נכון? כתוב שמן ארוך לקחו את הלב, נכון? קראת את הלב? יש הרבה בתי כנסיות, שני וחמישי, יוצא ראש חודש, יש גם הלב, גם מושלב, גם זה, גם תשמע. בתחילה מצפילה בשביל צריכים להסתיים ברבע לשש. מתחילים בשביל כזה רבע לשש. איך יכול להיות? איך יכול להיות? כן? אז קיצצת פה, קיצצת שם, אבל איך נקצץ? הלב! 30 שניות! כמה זה משנה של הלב? אור... לקרוא את הלב, אור... הוא אומר את הלל הוא לא אמר. אמר. אפילו ברכה, הכל. טיקס, הכל מסודר. אבל, האם הוא אמר את הלל? הישיבה, הלל חצי שעה, מתחילים שירה, רוצים לחכים ניגונים, ופתאום מה אתה מרגיש? מה השיר השם? כל תגולו היא עליי, אתה מרגיש את הלב שלך הומה, כן? ברצון, להתדבק בבורא יתברך, ולהגיד תודה, ושמח בשמחת הבורא יתברך. אז מה זה? זה האווירה, נכון? כמה זה שווה אווירה? שווה הרבה. כן? עכשיו, בן אדם יעשה רק אווירה, רק שם מוזיקת רקע, והוא לא אומר את העניין. מה קרה? הוא לא עשה את העבודה. צריך את... כן, צריך את שניהם. זה כמו הבן אדם שאוכל את העוגת גבינה, אבל הוא לא לומד את השבועות. למה אתה אוכל עוגת גבינה? סתם כיף בדיוק. עכשיו, אז זה לא עובד, כן? צריך את שניהם. עכשיו, מה קורה בעצם? אז הלוויים הם אלה שמייצרים את האווירה במקדש. זה תפקיד מאוד מאוד חשוב, כן? זה תפקיד מאוד מאוד חשוב. והוא תפקיד, אני אומר, זה משרת אמון. למה זה משרת אמון? למה זה משרת אמון, הדבר הזה? כי בעצם, הרי מה קורה? בן אדם, כדי לעורר את זה מישהו אחר, רוח של לב, מה הוא צריך? צריך להיות בעצמו. שזה יבוא בעצמו. הרי השירה זה דבר שבא לב. מתוכך, כן? אתה לא, כן? יש מוזיקאים, לפעמים אתה יודע, יש מוזיקאים שמנגנים לך בכל מיני קונצפטים, אתה לא אומר, הוא גוי. אבל הוא מנגן חסידי, כן, אבל הוא רואה לפי ה... הוא רואה לפי התביב. זה אפשר אולי, תביב אפשר לעשות ב... כן, לפי ה... זה. אבל השיר, כשזה יהיה מבפנים. אם לא, אין את הרגש האמיתי שיוצא. בוא, אז אם הלוויים מונו לתפקיד הזה של השירה, מה זה אומר? שאמונה חזקה. שהקדוש ברוך הוא סומך עליהם שמה? שהם ישרו את האווירה הנכונה. זה לא שתגיע לבית המקדש, פתאום יהיה לך רוק אנד רול. זה לא, לא, כן? עכשיו, הלווים יכולים לחדש איזה מוזיקה שהם רוצים, כן? אבל אל תצפה, לא יהיה לך שם לא איש העירים בו, ולא, לא יודע מה, ו... בעיקר תהילים. מה? לא, זה יהיה פרקי תהילים, זה התוכן, אבל גם הצורה, זה יהיה משהו שיעורר את הנפש, כן, שהעירים בו, בסדר גמור, אני בעיה איתו. רב, אם היה מורה של נפש רב, הם היו עושים רב בבית המקדש. מה? אם היה רב, מעורר את הנפש, זה מה שהיו עושים בבית המקדש. אז מה אני מתכוון לומר? אני מתכוון לומר שזה משהו מאוד מאוד יהודי, מאוד פנימי, כן? שבא מריח של לב מאוד טהורים. כן? זה הנקודה. זה הנקודה. אני מנסה להנחיל. סתם, זה לא מוצא אותי לא בטח. כן, זה לוי. זה גם, זה יהיה... יהיה דיסקים של הדיסקלמים, כן, עכשיו, זה להגעת הלמים, כן, עכשיו,
אם כן, הנקודה הזאת של הנביאים, זה נקודה של מזרחים. עכשיו רבותה, יש לנו כמה דקות, נכון? חצי דקה, את כל הפרקים. תקשיבו, כתוב שבזמן הזה זה שבעה נימים, ואת המשיח שמונה, לעתיד לבוא עשר. שבעת הנימים, הכוונה היא, זה מבוסס לדברי המערד, שבעת הנימים הכוונה שביום הזה ההתרגשות והקרבה לשם זה על ידי ההתבוננות בבריאה, שהיא נפלאה. מספר של שבע זה מספר הבריאה, כן? אז בעצם אדם רואה את הריבוי, שבע זה מספר הריבוי, ושבע דרכים ימותו לפניך. אז השבע זה מספר הריבוי, כלומר כשאדם רואה את הריבוי המופלא שיש בעולם, את הפרפרים ואת הזבובים ואת החיות ואת המופלאות שבבני אדם. מה רבו מעשיך השם. זה הנקודה שכיום הלוויים מעוררים. כלומר, היום שהלוויים מנגנים, מה בעצם הם מנגנים? הם מנגנים אהבת השם. אבל איך הם מנגנים אהבת השם? הם בעצם מרוממים את כל הנושא הזה של התבוננות בטל. מגיע המלך המשיח, עוברים לשמונה. מה זה השמונה? השמונה הכוונה, הכוונה איך? השבעה דרכים שהקדוש ברוך הוא מנהל את הטבע, איך בעצם כל הדברים האלה, מאחוריהם יש נקודה אחת מרכזית. שזה בעצם איך הקדוש ברוך הוא מנהל את כל העולם דרך הטבע. הרי בעצם יש טבע, אבל הקדוש ברוך הוא מנהל את כל העולם בדרך הטבע, אבל הוא מנהל את כל העולם. אנחנו בעיניים שלנו, מה אנחנו רואים? את הטבע. אבל איך הקדוש ברוך הוא מנהל את הטבע? זה דבר מסתר. נסתר ומופלא. לעתיד לבוא, מה לוין ישירו? את הדבר הזה. כלומר, תתבוננו איך הקדוש ברוך הוא מנהל את כל העם. גם נראה את כל העולם. נראה את זה, נכון? וזה השאלה. לעתיד לבוא עשר נימים. לעתיד לבוא אנחנו נביא משהו אחר. איך בעצם העשר ספירות שבעולמות העליונים, הם בעצם דרכם הקדוש ברוך הוא מנהל את כל העולם. כלומר, אנחנו נבין לא רק איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם הרוח, את העולם הגשמי פה, אלא אנחנו נבין איך העולם הגשמי הוא בעצם השתקפות של העולמות העליונים הרוחניים. ולכן לעתיד לבוא, הכינור הוא של עשר. ואני אסיים בנקודה אחת. למעשה, השירה נקראת שררה. למה נקרא שררה? תת כבוד לבעליה. אז תקשיבו. זה נקרא שררה, כי באמת זה שררה. גם היום, תתבוננו בזה, יש אנשים שהם בעלי דעת קהל. מי הם אנשים בעלי דעת קהל? יש לך אנשי רוח. נאמרים. יש לך אנשי פוליטיקה, מנהיגים. אבל יש לך עוד סוג של אנשים שהם בעלי דעת קהל. מי הם? זמרים. זמרים. למה? כי הם נוגעים בנפש. בגלל שהם נוגעים בנפש, אז יש להם... קשר עם אנשים. יש להם שררה. זאת אומרת, למעשה, כשאני אומר לבן אדם, תשאיר לי, באיזשהו מקום אני נותן לו את המושכות של הנפש שלי. והוא מסתרר עליי, כלומר, הוא שולט עליי. אז באמת, כשהקדוש ברוך הוא מונה את הנביאים, הוא אומר להם, רבותיי, אתם תהיו, אני נותן לכם שררה על הציבור. כלומר, למעשה, אם אני אומר לכם, אתם תשאירו בבית המקדש, אני בעצם מוסר לכם את ליבותיהם של בני ישראל שמגיעים לבית המקדש. זה שררה. מי התמנה לו את השררה? הלוויים. אלה שמסרו נפשם על קרבת השם, על עבודת השם, שלא עבדו את העגל, הם אלה שראויים להיות בשררה הזאת. כי אם אני נותן את הנפש שלי, ומישהו ישחק איתה, וישוח אותה, אז למי אני אתן את המשחק הזה? מי שיכול לתמוד את זה. למי שבעצם אני יכול לסמוך עליו, שהוא ינווט את הנפש שלי למקום הנכון. שירה זה דבר מאוד אמיתי, מאוד עמוק. אנחנו מאוד צריכים להיזהר למי אנחנו מוסרים את הנפש. כשאתה מקשיב למוזיקה, אל תחשוב אני סתם מקשיב, מה? זה לא נכון. הדבר הזה פועל בנפש שלך פנימה, גם אם אתה לא שם לב. וגם אם אתה לא שם לב, אם אתה מקשיב לזה, זמר כזה או אחר, פתאום דעתו חשובה לך.
ומעניין אותך לדעת מה הוא עושה בחיים וכל מיני דברים. אכפת לך. זה אכפת לך. למה זה אכפת לך? כי הוא נוגע בנפש שלך. ולכן צריך מאוד להיזהר, אני מקשיב. לאיזה תוכן אני מקשיב, ולאיזה מוזיקה אני מקשיב. לאיזה אומן אני מקשיב, עם איזה זמר אני מוכן להזדהות. אם אני רואה איזה זמר, תשמע, יש לו שיר יפה, יש לו שיר מאוד מאוד יפה. תשמע, הוא נבלה. אתה רוצה להזדהות עם הבן אדם הזה? אז מה אם יש לו שיר אחד יפה? אבל כל שאר השירה שלו בזויה. ואם אתה בסוף נותן לו את הנפש שלך, ונותן לו מה שנקרא מגע בנפש שלך, שתרצה או תרצה, אתה מתחבר אליו באופן כזה או אחר. חבל, אתה משחק עם הנפש. זה שררה. שימו לב, הלווים התמנו לשררה. מה השררה? הם ינגנו. ניגון. הניגון הוא שררה. הדבר הזה אני חושב הוא בסדר גדול. לכולנו גם כן, כמה אנחנו צריכים להבין שהמוזיקה זה דבר מאוד מאוד עליון, זה לא דבר של, של מבקה, באמת המוזיקה זה דבר יפהפה, זה דבר חשוב, נוגע, ב, נוגע בנפש, אנחנו צריכים להיות זהירים בדבר הזה, מה אנחנו שומעים, מה אנחנו שומעים. בעזרת השם, בואו כבר נעלה עולם. אמן ואמן.